אנחנו בנאסא, בקנדי ספייס סנטר, בחלל. ועכשיו אנחנו הולכים to boldly go where no man has gone before, חוץ מ-20,000 איש שכבר השיגו אותנו בתרכיסים. נלך עכשיו לשם ואחר כך לשם. זאת שישבתם קודם. די! אין צריך להיות אסטרונאוט צבא, ממש עם אדם עכשיו. עכשיו? כן. יש פה איזה. אפשר פה ללכת על הגשם. שחר, תמיד בתמונות. רואה פה בתמונות את... ניל אמסטרונג. דרך ראשון על הירח. זה לפי דעתי ניל אמסטרונג, מייקל קולינס ובאז אולדרין, שאני לא מזהה. באז אולדרין? את רואה שחר, הם צעדו. עליו קראו באז גדור? כן, יכול להיות. כן. את רואה שחר שהם הלכו על מין גשר כזה, עכשיו אנחנו יכולים ללכת על הגשר הזה ולהיכנס פנימה לתוך החלק הזה של החללית. בעצם זה רק זה מה שתעשה. הגיע לירח. זה ועוד חלק קטן שנחת על הירח. אוקיי? כל השאר, כל הטיל הזה, זה רק כדי להוציא אותה מהאטמוספירה. הם לא היו בישיבה, אלא הם בעצם היו בחצי שכיבה כזה, בכיסאות. כשהטסה הם כבר היו בשכיבה עם הפנים למעלה, בזמן הטיסה, בזמן ההמראה. אוקיי, רק אחרי זה הם כאילו השאילו את זה קדימה. שני הצינורות חמצן. והחללית הגיעו, הטייס אוטומטים שיש משהו שמטיס. לא, הם מטיסים, כבר יש להם שם מלא כפתורים. אני לא רואה. תסתכלי, תסתכלי קצת, כבר יש להם כפתורים בצד ימין, יש להם כפתורים מקדימה, היו להם כפתורים בצד הזה, בואי נראה אולי יש לו דגם ההוא. שאלה, ואתה, שאלה, תסתכלי.